בבקשה הפסקת מים. אני יודע, אנחנו רק 5 דקות, אבל... טוב רבותיי, הגענו למקום. רק הערה אחת לפני שנתחיל לדבר קצת על ההיסטוריה. שם זה שדה מוקשים, אל תיכנסו לשם. וכאשר... מתי? כיף, למה לא? בוא נזרוק אבן על אבי בלדי. לא צנגן, אתה לא יכול לזרוק את האבן על אבי בלדי. אתה תפגע בו, או במישהו אחר. אל תקשיב לו, הוא מדבר כמו בת. תקשיב לי, תזרוק את האבן. אני לא מדבר כמו בת. לא, כל אישה, בוא נזרוק את האבן. אח? מה זה, כאילו מצחיק אותך? תקל שם. לא! איפה מדע? וואי, תגיד, אתה יודע איפה אנחנו? לא? מה, אנחנו מושג כאילו? ראית אולי את המדריך? איפה? לא יודע. שיט! מה אתה מציע שנעשה? לא יודע. רגע, מה השעה? 4:30. טוב, אולי נדליק מדורה? טוב, יאללה, נדליק מדורה, אין מה. טוב? פה. טוב, אז אני אלך לכתוב עצים. עכשיו בינתיים תאסוף משהו. אפשר לעזור? לא, עזוב, אני מסתדר לבד. זהר! טוב, בסדר. אני לא יוצא! הולי. טוב, אני מניח שאני אוכל היום לבד. אוקיי. אומרת הגמרא, אם אתה נתורג בין התורה של רבים, אז הוא מזיד. בוודאי. ידעתי! אתה הילד שאחראי על הרצחים האלו. איזה רצחים, הרב? אני הייתי פה כל הזמן למד את הסוגיה הזאת. לא ידעת. לא אכפת לי. אני צריך לחנך אותך. רגע. אבל אני כאמיר. אני תלמיד טוב. לא אכפת לי. מצווה. יסר. פנחס. מה עשיתי? אני לא יכול להיות רב יותר. שלום חבר'ה, בואו שבו מגר, שבו. שלום, אני רוצה לדבר על הרצח שעשיתי ואיך אני מתמודד עם זה מבחינה נפשית. שמע, הרב דודי, למה אנחנו פה בכלל? אמרו לנו, יקצצו לנו זמן מהכלא אם אנחנו נעשה איתך סדנה. יאללה, בוא נגמור עם זה. מה אתה רוצה מהחיים שלנו? הסדנה הזאת היא לא סדנה של בינה וחוכמה, היא סדנה של דעת. אני לא אגיד לכם מהי סדנה, אבל בואו נעשה ניסיון ונראה איך זה יעבוד. טוב, חבר'ה, בואו נגמור עם זה. זהו. טוב, אז הכלל ראשון בסדנה זה לא מתפרצים אחד לשני. אתם יודעים, אנחנו פה 24 שעות, כולנו פה חברים, משפחה אחת גדולה. בואו ניתן לכל אחד לדבר בתורו.
עכשיו אני רוצה שתדמיינו אחד לשני מה הייתם עושים אם אתם הייתם אבא. בתור אבות, איזה מסרים הייתם מעבירים לבנים שלכם? אבל אנחנו רק תיכוניסטים. אני יודע, בכל זאת, איזה מסר הייתם מעבירים? מה כל העניין של הסדנה הזו בכלל? תשמע, הרב דודי, אני לא צריך להיות פה בכלל. אני בכלל גואל אדם. מיכאל הרג את אח שלי. רצחתי אותו. מצווה! עשיתי מצווה! מה אתה לא אמור להיות פה? אתה עשית בכוונה! שתוק! אני עשיתי לפחות דבר מותר. חבר'ה, לא לפרוט אחד לשני, כולנו אחים. בוא נדבר, מה הקטע של הסדנה? שלום, שלום. כל הקטע של הסדנות. תראה, עשיתי משהו מותר. מה אתם רוצים מהחיים שלי? אני לא מבין. אין לך בושה? אתה רצחת אותו, אתה נופל עלינו כאילו אנחנו הכי אשמים פה בשביל שאתה רצחת אותו בידיים? למדת פשט משנה, כתוב שזה מצווה. חבר'ה, לא לפרץ אחד לשני, אנחנו פה סדנה של שלום. איזה מסר אתה יכול להפיק מזה? טוב, אולי אני יכול להפיק מסר שצריך לחשוב לפני שאתה פועל. כן, מסר כזה. טוב, תודה רבה. תודה רבה. ואיזה מסר אתה יכול להפיק מזה? כל השביתה הזה יורד לי על עצבים! מלמדים את העמיתים רק בשביל הטוב, אבל אפילו לא מקשיבים! כל מערכת החינוך הזה... לא לזה התכוונתי, אורי, תרגע. לא לזה התכוונתי, מה קרה שם בדיוק? זה הצדיק הכיתה הזה, הוא יהיה אחראי על כל הרוקאים האלו, הצרכים האלו. ולכן הייתי צריך לחנך אותו, כמו שזה מצווה לעשות. ולכן הייתי צריך רגע. אני חושב שהגעתי למסקנה. אנחנו לא צריכים יותר להרוג. נוכל לחיות בשלום בעולם הזה. אפשר לא להרוג. נוכל כל הזמן הזה לחיות בשלום. You killed my brother! רוצה להתחיל? זה הוא. לא, זה אתה! לא, כן, לא להתפרץ, אתה לא יכול. נכנס למקום הזה וזהו, נכנס לזה. רגע, תגיד לי, אתה יודע איפה אנחנו? רגע, איפה? מה המקום הזה? אין לי מושג, אתה אמור לדעת. קט, לא, קול רם. לא, תגיד. אתה יכול ללמוד מזה. כל שביתה הזה, יאללה לעצבים! לא לזה התכוונתי, כאילו, תאר לי מה קרה. לא! זה... Clarity instead. Thank you. Can you please shut off camera? מה? אתה אמור להגיד לו.